לא רק את שיר החופה שמיד נשמע, אלא בכלל, לכל אורך החתונה, אבל אני חושב פה כמו איזה שני אשכנזים פרופסורים שהלכו לחתונת התימנים. זהו, אני רק רציתי לומר שאולי העדה האחרונה בישראל שאת צריכה להגיד להם, אל תתביישו בדתיות שלכם, לכו עם זה התימנים. אשכנזים הכי מתביישים, אשכנזים הכי דחקו את המורשת שלהם. זהו, אז תימנים קצת זה בסדר. השיר הזה באמת שנשמע נקרא אהוב מהר המור. זה פיוט תימני ששרים מתחת לחופה, והוא מדבר על הוא בעצם מבוסס על הקשר שבין מעמד הר סיני כחתונה עם התורה, עם הקדוש ברוך הוא, לבין מעמד החופה והקידושין שבו אנחנו נמצאים. הקשר בין הברית ההיא לברית הזו, אהוב מהר המור נתן לי מורשה, ברוך מהר המור נתן לי מורשה, וכן הלאה, לפי האלף בית ג'ימל. באמת סיבה ללכת לחופות תימניות, אפילו אם צריך לשים צ'ק גדול בהתחלה.